מנור סולומון פותח פעם שנייה בהרכב וניצחון סופר דרמטי של טוטנהאם נגד שפילד יונייטד במשחק שבו הוא משחק 80 דקות, אבל המהפך לא נעשה כשהוא היה על המגרש ב-80 דקות שלו. לדעתי הוא היה מצוין, הוא היה באמת עשה כמה מהלכים מאוד מאוד טובים והיה נראה הרבה יותר החלטי מאשר המשחקים הקודמים שראינו אותו בתחילת העונה. מבחינת שערים צפויים 0.27, בעיטות לשער 4, בעיטה אחת למסגרת שממש הייתה קרובה להיכנס. מבחינת גולים צפויים למסגרת 0.18, עשיתי סרטון בנפרד גם על הנתונים האלה לכל מי שרוצה. בעיטות מחוץ למסגרת כמובן 3, ובישולים צפויים, זאת אומרת ש-expected assists 0.36, היו לו 4 מסירות מפתח בתוך הרחבה. נתונים טובים מאוד ביחס הדקות שלו, אבל הבעיה היא שטוטנהאם, למרות ששיחק כדורגל טוב, לא הצליחה לפרוץ את ההגנה של שפילד יונייטד, ובדקה 98 בעצם מי שעשו את המהפך היו 2 מהמחליפים שנכנסו במקום סולומון ובמקומו של סון. עכשיו, האם זה אומר משהו לגבי המשחק הבא? ממש לא בטוח, לא בטוח שסולומון יפתח ולא בטוח שהוא יהיה על הספסל. אני לא אתפלא אם הוא ימשיך גם בהרכב, כי טוטנהאם לדעתי נראתה טוב כשהוא היה בהרכב, וזה אלמנט מאוד מאוד חשוב, כי הוא מתחיל להתחבר גם עם כל שאר השחקנים, עם מדיסון, עם מודוגי, עם סון, שנראה שמתחילה להיות ביניהם כימיה טובה. אבל אני חושב שיותר חשוב מהכל זה שטוטנהאם נראית מצוין כשהוא בהרכב. זה הדבר הכי חשוב שיכול להיות, כי גם אם המשחק הבא יפתח על הספסל, בסוף בשורה התחתנה הוא הפך להיות מהר מאוד משחקן שעל גבול לא נספר ברוטציה של פוסטקוגלו, שחקן הרכב, לשחקן שיכול אולי לעלות מהספסל במשחק הבא, אבל הוא שחקן רוטציה בטוטנהאם, שהיא קבוצת צמרת כרגע נכון למחזור החמישי בליגה האנגלית, נראית פנטסטי. 4 ניצחונות, תוצאת תיקו 1 וכדורגל מצוין. ואם הוא ממשיך למצב את עצמו בתור שחקן חשוב בקבוצה כזאתי, השמיים הגבול מבחינתו. אז כמו שאמרנו, מנור פתח בהרכב המשחק הזה בפעם השנייה העונה, פוסטקוגלו מאמין בו ונותן לו את המושכות אחרי שבמשחק הקודם טוטנהאם ניצחה 5-2, וכאן הוא מקבל בדקה השישית הזדמנות ראשונה לעבור באחד על אחד, ולדעתי נעשית כאן עבירה ברורה עליו, השופט קרוב אבל חשב אחרת. מנור התלונן והמשיך הלאה. דקה לאחר מכן שימו לב שהוא מקבל כאן שוב הזדמנות באגף השמאלי כשיש מולו שחקן אחד, עושה תנועה ראשונית לארוך ואז חותך לקצר, אבל מהר מאוד מגיעה העזרה והדאבל טים של שחקן נוסף בשפילד יונייטד גורמת לו לשחרר את הכדור. חצי דקה לאחר מכן הוא שוב מקבל את הכדור בכנף השמאלית, ושימו לב שוב שיש מולו שחקן אחד סך הכל במקרים האלה, אבל כאן אפשר לראות בדקה 11 התקפת מעבר של 3 שחקנים שסון מקבל כאן את הכדור, יש לידו את מדיסון ואת מנור, והוא נותן את הכדור למנור, אולי זכר למה שהיה במחזור הקודם לפני שבועיים שמנור בישל לו 2 שערים. כאן מנור מנסה להכניס כדור עומק למדיסון, ניסיון והחשיבה טובים, הוא חושב הרבה עומק והוא חשב הרבה במשחק הזה עומק, הביקצוע במקרה הספציפי הזה פחות כי הכדור לא מגיע, אבל לתחושתי לי זה הרגיש שמנור שיחק הרבה יותר עומק במהלך המשחק הזה. הייתה תחושה שהוא הרבה פעמים מחפש את המהלך קדימה ולאו דווקא לשחק לצדדים או לרוחב כמו שראינו אותו בפעמים קודמות. במהלך הדקה ה-20, שימו לב שמנור מקבל כאן כדור ויש מולו 2 שחקנים שמסתכלים עליו והוא מוצא כאן את סון, מהלך שהוביל לביתה של סון, זה לא נחשב כמסירת מפתח, אבל זה מסוג הדברים שנחשבים בתור expected assist, זאת אומרת אסיסטים צפויים, כי סון בעט כאן ביתה שההסתברות שלה היא 3% הבקעה, הוא בעט אותה מצוין אגב, זה עלה את אחוזי הבקעה להסתברות של 38%, אבל השוער הגיב בצורה מצוינת. כדור נעדף בצורה מצוינת לקרן, ואחרי הקרן הכדור הזה מגיע חזרה למנור שמקבל אותו שוב בכנף השמאלית, פותח לכיוון המרכז ומנסה להגביע, אבל אין כאן אף אחד יכול להגיע לכדור ברחבה, ובכלליות לא היו יותר מדי שחקני טוטנהאם בזמן הזה ברחבה. שימו לב כאן בדקה 26.5, אחרי התקלות שלו שחקן הגנה של שפילד יונייטד, הוא מצליח להשתלט על הכדור ועובר כאן לכיוון המרכז. שימו לב כמה שחקנים של טוטנהאם נמצאים בהתקפה הזאת, סביבו של מנור כרגע יש 4 שחקנים בערך, אבל הוא בנעול לקראת ההתקפה הזאת והוא החליט שזה המהלך שלו, והאמת שהוא הצליח להוציא כאן אחלה בעיטה ממצב שבו יש לו הסתברות הפקעה של 7% סך הכל, בגלל שיש המון שחקנים בתווך, הוא מצליח להוציא אחלה כדור לפינה, אבל השוער יורד מצוין ולוקח את זה. אבל במובן הזה נראה שמנור ניסה להגיע למשחק הזה הרבה הרבה יותר תכלס, הרבה יותר יוזם, הרבה יותר פרקטי. אני אישית מאוד מאוד אהב. וכאן קופצים לדקה 29, שכאן הוא מנסה לשחק את הדאבל פאס עם מדיסון. שימו לב שאחרי שהוא מוסר למדיסון הוא עושה כאן אחלה תנועה וגם משיג כאן יוטרון יפה על המגן שלו, אבל מדיסון במקרה הזה לא מוסר לו את הכדור. ובהמשך לאיך שטוטנהאם משחקת, אם מרגיש לחץ הוא מחזיר את הכדור אחורה, משחקים על הרבה מאוד הנעת כדור סבלנית מאוד, וכאן שימו לב ששוב הוא מנסה לעשות אותו מהלך ולרוץ לעומק, אבל במקרה הזה הוא גם לא מקבל את הכדור אליו חזרה. ובדקה 39 הוא מעביר את השחקן שלו כאן על הקצר ומגביע ברגל שמאל, הכדור הזה מגיע לסון לנגיחה, נגיחה הזאת הולכת החוצה, אבל כמובן שזה מחושב באסיסטים הצפויים, כמו שאמרנו לפני כן והראינו את הנתונים לפני תחילת המשחק. וטוב מאוד לראות שמנור גם מגוון את המשחק שלו, וזה לא רק ההליכה לרחוק. דקה לאחר מכן מנור שוב מקבל את הכדור בכנף, והפעם האמצע הרבה יותר פתוח לו, כי הוא גם הולך לקצר, וזה חשוב מאוד. כאן הוא רואה את סון עושה תנועה לכיוון המרכז ומוסר לו כדור מצוין, שהופך להיות מסירת מפתח כמובן, כי זאת מסירה בתוך הרחבה. סון מסתבך עם זה, ואיכשהו הכדור כמעט מגיע למנור שם, אבל בסוף לא יוצא מזה שום דבר. עוד דקה עוברת ומנור שוב
עושה עקיפה למגן שלו, שוב מאוד מאוד מתקשה לשמור אותו מבחינת מהירות, וכאן מוסר בין שני שחקנים עוד מסירת מפתח, הפעם למדיסון בתוך הרחבה, מסירה שכמעט הופכת לאסיסט השלישי שלו העונה, כי מדיסון מהמצב הזה כמעט מצליח לכבוש, מסירה מצוינת של מנור ברגל שמאל החלשה שלו, ומדיסון שאגב אני חולה עליו, הוא שחקן מדהים בעיניי, גם הוא עם רגל שמאל הפחות טובה שלו, כמעט מצליח לסיים פה יפה לרחוק. עוד דקה עוברת ומנור שוב מקבל את הכדור בכנף, ושימו לב על כמה שטח וכמה מרחב, ושוב הוא מזהה שחקנים בתוך הרחבה ונותן כדור נוסף לתוך הרחבה, מסירת מפתח נוספת, וזה משהו שראינו אותו עושה מספר פעמים במהלך המשחק, והיה כיף לראות את זה. אני חושב שבסוף גם מישהו יבין שהוא מחכה לדאבל פס חזרה, אבל כאן שימו לב בדקה 44, מצב שבו טוטנה מאבדת כדור ומנור עם יופי של ירידה להגנה, עושה כאן עבירה חשובה מאוד וגם נמנע כאן מצהוב, אבל עושה עבירה בשביל לעצור התקפה מתפרצת פוטנציאלית מסוכנת של שפילד יונייטד. קופצים למחצית השנייה, וכבר פחות משתי דקות בתוך המחצית, מנור מקבל כאן כדור בפוזיציה מצוינת בתוך הרחבה, אבל שימו לב לצפיפות של שפילד יונייטד ששיחקה בונקר לאורך המשחק, צריך להגיד את האמת. צופפה את האמצע, ובמקרה הזה מנור נותן כאן אקסטרה פס לסער שבועט את הכדור, אבל הכדור הזה הולך קרוב, אבל החוצה. מכאן היו כמה דקות שמנור פחות היה מעורב בהם, אבל אחרי איזה 8 דקות בערך שבהם הוא לא היה מעורב, אחרי קרן קצרה, הוא מנסה פעם אחת לתת מסירה אחורה, פעם אחת לנסות לעבור כאן על הקו, אבל ללא הצלחה, ושימו לב בדקה 55, שהוא שוב תוקף כאן את המרכז, יודוגי עושה עקיפה יפה בשביל לרווח את המגרש, ומנור סוחט כאן כרטיס צהוב, השחקנים של שפילד בצד הימיני שלה, התקשו מאוד עם המהירות שלו ועם הכדרור שלו במהלך המשחק. בדקה 60, אחרי כדור קרן לא מוצלח של טוטנהאם, שימו לב שמנור יורד כאן עם שחקן להגנה, ומנקה את הכדור הזה בצורה מצוינת. זה מסוג הדברים המאוד מאוד חשובים למאמן, בטח שחקן שהוא לא גבוה והוא לא באמת איום בתוך הרחבה לשחקן שנוגח, והנה הוא איך הוא מנקה את הכדור מצד אחד, ומצד השני מייצר תוך כמה שניות מסירה לתוך הרחבה שכמעט מגיעה ומייצרת עוד קרן. דקה נוספת לאחר מכן הוא מקבל כדור ממדיסון שעושה לו עקיפה, אבל מנור חותך כאן לכיוון המרכז ובועט מזווית לא פשוטה בכלל, והכדור הזה שורק ליד הקורה. הוא אוהב מאוד את הבעיטות האלה, אבל הסטטיסטיקה גם מתיישרת לאט לאט, כי הבעיטות האלה בעיטות שמאוד מאוד קשות לביצוע. בדקה 65 הוא מנסה להכניס כאן כדור עומק לסון שיכל להפוך להיות מסירת מפתח, אבל הכדור הזה הולך לאיבוד. חצי דקה לאחר מכן קולוסבסקי מוצא אותו בתוך הרחבה בפוזיציה נהדרת, אבל מנור בדומה קצת אבל שונה מההחמצה שהייתה לו בנבחרת ישראל במשחק האחרון, בועט את הכדור הזה למרכז, השוער עודף את זה לקרן, אבל השופט לא חשב שהייתה שם ומנור התלונן על זה. בריפלי זה באמת היה נראה שהוא נגע, והיו גם דברים לא טובים במהלך המשחק. שימו לב בדקה 68 איך הוא מאבד כאן כדור במקום אסטרטגי מסוכן מאוד, ועושה כאן עבירה של צהוב, תופס במכנסיים של שחקן שפילד, השופט בצדק מוציא לו את הכרטיס, שבינתיים בתווך שפילד עלתה ליתרון, ובדקה 77 מנור מקבל כאן כדור הזדמנות על קצה הרחבה, בועט כאן כדור שוב מנסה לסובב את זה לכיוון הרחוק, הסתברות של 4% הבקעה סך הכל, אבל הכדור הזה לצערנו הולך החוצה. ואז מנור מוחלף על ידי פרישיץ' וריצ'רליסון שבסופו של דבר הביאו את המהפך, פרישיץ' עם ההגבהה לריצ'רליסון בקרן בדקה 98, ובדקה 102 ריצ'רליסון בישל לקולוסבסקי את שער הניצחון שבסופו של דבר הביא לטוטנהאם ניצחון שהאמת מגיע לה לחלוטין. אז ניצחון מוצדק, ולמרות שהמשחק הקודם מנור סיים שני בישולים, המשחק הזה מבחינתי לא פחות טוב שלו, גם אם הוא לא סיים בישול או שער. הוא בעט מהמצבים שהוא היה צריך לבעוט, גם מהמצבים שאולי הוא לא היה צריך לבעוט הוא בעט, אבל הוא היה הרבה יותר החלטי, הוא היה הרבה יותר פרקטי, היה הרבה יותר יוזם. זה מה שאנחנו רוצים לראות ממנו, וזה מה שאנחנו יודעים שהוא מסוגל לעשות. ככה או ככה, גם אם הוא לא יפתח במשחק הבא, ופרישיץ' או ריצ'רליסון יתפסו את המקום שלו, אני עדיין חושב שהוא עושה לעצמו שם מצוין לקראת ההמשך, בתור שחקן רוטציה יותר מלגיטימי בקבוצה כמו טוטנהאם, וזאת השורה התחתונה, וזה הדבר החשוב לראות. תנו לדעת מה אתם חושבים בתגובות, חברים. עד שקראו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, לעוד מעקבים אחרי מנור ועוד שחקנים ישראלים, כדורגל, כדורסל וכן הלאה. יאללה ביי.